גבירותיי ורבותיי, ננסי ברנדה. זה קורה לפעמים שאני מבקש מהנכד מהנישואים הראשונים שישמור על הבת שלי מהנישואים השניים, ככה שאפשר לשחרר את אמא של גרושתי, שלא מדברת עם אשתי הנוכחית שבעצם אמא של הדודים של הנכדים שלי. אצלי בתעודת זהות כתוב מצב משפחתי ברדק. מצד שני זה כיף שאתה מביא ילד לעולם כשאתה מבוגר, כי אתה לוקח את התינוק על הידיים והוא ירדם לבד בגלל הרעידות של הפרקינסון. אשתי רואה שיש לנו כאלה ילדים יפים, מה היא אומרת? ננסי, מה דעתך שעוד כמה שנים שנעשה עוד אחד? שהיא תעשה עוד אחד, אם יש פה. אני עוד כמה שנים, אני כזה מבוגר, שלתינוק לא יהיה נעים, יקום מהעגלה וייתן לי לשבת. היא לא תדע את מי לחתן ראשון, אותי או את התינוקת. עכשיו שהיא נותנת לכל הילד שלי, מה היא אומרת? או שתאכל, או שהשוטר יבוא. הבן שלי לא מחכה לשוטר, הולך לתחנה ומסגיר את עצמו, אני פה! אשתי צלצלה ואמרה לי, ננסי, אני תקועה עם האוטו, יש לי הרגשה שנכנס מים לקרבורטור. אמרתי, באמת איפה האוטו? היא אמרה לי, בתוך הכנרת. חברת התעופה הרומנית טרום זה חברה היחידה בעולם, חברים, שאתה בצ'ק-אין נפרד מהמזוודה לתמיד. הלאה, אתה רואה אנשים, לא רק זה, באמצע טיסה פתאום הדיילת הרומניה באה אליי ואומרת לי, אדוני, משהו לאכול, משהו לשתות? אמרתי כן, עד שהבנתי שהיא לא מציעה, היא מבקשת. זמנים קשים. מילה של רומני זו מילה. אם רומני אומר שהוא יקנה, אז הוא יקנה. אם הוא אומר שהוא ישלם, אז הוא אומר. אין, זה מילה. טראומה הראשונה, באמת, שאני עברתי, זה שעליתי פעם הראשונה על מונית שירות. אתם לא מבינים באיזה דיכאון הייתי, שבסוף הבנתי שכל הכסף שקיבלתי מהנוסעים מאחורה, אני צריך להעביר לנהר. לא שלא רציתי לתת, אבל מוטורי, אין לי את התנועה הזאת. גבירותיי ורבותיי, ננסי ברנדה.